אהלן ג'מאעה, ערב יום רביעי של חנוכה. יצאנו לעבוד מוקדם בבוקר, עשינו מכה יפה, אמרתי אני הולך, אני תורם. נכנסתי לבית חולים, באמת, מכל הלב. אמרתי אני תורם למי שילד ילדים. נכנסתי לבית חולים, רואה שלוש דתיים יושבים שם, מתפללים, מה אני אגיד לכם, חבל לכם על הזמן. באתי אליהם, אמרתי להם שלום, חנוכה שמח, וואלה, שלוש דתיים חמודים אומרים לי חנוכה שמח. אמרתי להם, חבר'ה, אני הרווחתי טוב היום בעבודה, נותן לכל אחד 180 דולר. וואלה, לקחו את ה-180 דולר, נשקו אותי, חג שמח. בדיוק בא הרופא. אומר לראשון, שלום, אתה מאיפה? אומר לו, אני אברה מקריית ארבע. אומר לו, איזה יופי, אברה מקריית ארבע, נולדו לך ארבע ילדים. הוא מבסוט, אני והוא רוקדים, אני מהשמחה מוציא עוד 180 דולר נותן לו, כפרה עליו, איזה דתי, גבר. מה אני אגיד לכם, לא מספיק להגיד ג'ק רובינזון, הוא מסתכל על השני, אומר לו, ואתה איך קוראים לך? אומר לו, אני משה מקריית שמונה. אומר לו, איזה צירוף מקרים, תראה מה זה, קריית שמונה, נולדו לך שמונה ילדים. איך שהוא אמר לו את זה, אני מוציא 180 דולר, נותן לו מבסוט, שמח. מה זה יום שמח היה לי, עשה אותי, מה זה מאושר? הנה, תראו איזה יום יפה. אלוהים עשה אותי מאושר, באלוהים. איך שאני נותן לו את ה-180 דולר, אנחנו רואים את הדתי השלישי בורח, הרופא צורק לו, הלו. לאן אתה בורח בטומטם? אמר לו, עזוב אותי, אני ממאה שערים. קרע אותי. עכשיו, בנוסף לזה, אחרי שאתמול הייתי בהלוויה של שתי השפנים שלי, כפרה עליהם, סלח ונג'חו אותו, הנה, נולדו להם, לפני שהם מתו, יום אחד לפני שהם נולדו, נולדו לי שניים קטנים. נזימה וצ'חלה. כפרה עליהם. עכשיו הם נכנסו פה, לא יודע, מסכנים ברחו, הם נבהלו, ראו בן אדם כזה גדול, 1.83 מטר, 1.84 מטר, לא יודע. וואלה, לא יודע איפה הם ברחו לי, כפרה עליהם. אבל לא משנה, עוד מעט יהיה פחות קר, אז הם באמת יבואו. טוב, לא חשוב. אז ערב יום רביעי של חנוכה, אחרי המתנות שנתתי, חזרתי הביתה, מבסוט, שמח. עכשיו אני הולך להביא לילדים שלי הפתעה. להביא לכל אחד מהם איזה... מה שירצו. חג חנוכה שמח, רק בשמחות, ימותו הקנאים. ביי.